בסרטון הקודם ראינו איך משלימים את בניית הגיאומטריה בכל קומות הבניין. נשאר לנו רק עוד חלק אחד לפני שאפשר להריץ בדיקה, והוא להשלים את הגדרות הבניין שבחלק הימני של חלון בניית התוכנית. ראינו את האפשרויות הראשונות בחלק הזה, תבניות, כיוון חץ הצפון, ניהול אזורים וקומות. מה חסר אם כך? אם חושבים על זה, המאפיינים שהגדרנו בעת בניית הקומות התמקדו בקירות הבניין. ההגדרות הבאות משלימות את יתר המאפיינים של הבניין והן נוגעות לקירות פנים, גג, רצפות ואוורור. המאפיינים האלו הם אחידים לכל הבניין. יש לנו 4 לשוניות בהם אנו מגדירים חומרים לרכיבים שונים בבניין. אלה רכיבים כלליים שלא משויכים לקומה כלשהי באופן בלעדי. בואו נעבור על הלשוניות. בקירות אנחנו מגדירים את החומר ממנו עשויים קירות הפנים בכל הבניין. אלה כל אותם קירות שלא מופיעים במודל, כי הם לא מפרידים בין אזורים טרמיים שונים בבניין שלנו. אמנם אנחנו לא מסרטטים את קירות הפנים, אבל כן צריכים להגדיר את המאפיינים שלהם, כדי שההשפעה שלהם תילקח בחשבון בבדיקה. בחזרה ללשונית שלנו, מה שנשאר לנו לעשות כאן, הוא להגדיר את החומר והגוון של כל קירות הפנים בכל האזורים בפרויקט. אני צריך לבחור סוג קיר פנים מתוך רשימת הקירות שמוגדרים בספריית החומרים. אנחנו נרחיב על ספריית החומרים באחד הסרטונים הבאים. אני אבחר כאן סוג קיר פנים, ואני בוחר בגוון בהיר. הלשונית הבאה, גג עליון, ואני אעבור לקומה האחרונה. כאן אני מגדיר חומר לגג של הבניין, וזה אותו עיקרון של בחירת אלמנט מספריית החומרים. לצורך הדוגמה, אני אבחר כאן בחתך גג שמתאים לדרישות של תקן 1045 לאזור אקלים א'. גוון בהיר שוב, וכאן יש גם את הגוון של התקרה מתחת לאותו גג. אני ממשיך להגדרת רצפות הביניים שבין הקומות. בלשונית זו יש אפשרות לתת הגדרה נפרדת לרצפות ביניים שהן חיצוניות, וכאלה שמעל או מתחת לחלל לא מחומם. אם בבניין שלכם יש רק קומה אחת, האפשרויות בלשונית הזו לא יהיו פעילות. בלשונית האחרונה מגדירים את הרצפה התחתונה ביותר בבניין. אני בוחר אלמנט מתוך רשימת הרצפות בספריית החומרים. צריך כמובן להגיע לקומה הראשונה. וכאן צריך גם להגדיר מה נמצא מתחת לרצפה התחתונה הזאת. יכול להיות שהיא נמצאת מעל קומת עמודים, ואז אנחנו לא צריכים לסרטט את התוכנית של קומה כזו, אלא רק לבחור באפשרות של קומה מפולשת. אם הקומה הראשונה שלנו נמצאת על הקרקע, נבחר באפשרות הזו. ייתכן שמתחת לרצפה התחתונה יש חלל כלשהו לא מאוקלם, כמו מרתף או חדרי שירות או מכונות שונים. ואז נבחר באפשרות של חלל לא מחומם. במקרה שלי, בפרויקט הזה אנחנו מתכננים בניין מגורים חדש עם קומת עמודים במפלס הקרקע, אז אני בוחר באפשרות של קומה מפולשת. שוב הגדרות הגוון. וסיימנו את הגדרות החומרים הכלליות. ההגדרות האחרונות שיש כאן הן האוורור. נסמן כאן האם מתוכנן בבניין אוורור לילה ואוורור נוחות. באוורור נוחות הכוונה למעברי תקרה. אוורור לילה יכול להיות מכני, למשל על ידי מפוחים, או שהוא יכול להיות אוורור טבעי. בשביל אוורור טבעי צריכה להיות אפשרות לפתיחת חלונות באופן בו ייווצר אוורור מפולש. אם החלונות בתוכנית מתאימים מבחינת מיקום וגודל, אז יירשם אוורור מפולש בתוך האזור הרלוונטי בתוכנית. כל התנאים הנדרשים לאוורור מפורטים בתקן 5282, מומלץ לעיין בו. נסיים בהגדרה הזו, שמתייחסת לבניין פסיבי משופר. היא רלוונטית רק אם הדירוג האנרגטי בתוכנה נעשה כחלק מהדרישות של פרק אנרגיה בתקן 5281 לבנייה ירוקה. הסעיף הזה מאפשר לקבל בונוס בניקוד עבור בניינים פסיביים משופרים שאמורים לקיים חיסכון באנרגיה על ידי מערכות פסיביות לקירור ולחימום. נסמן V בתיבה הזאת רק אם הוכחנו שיש לנו גם מערכת לחימום פסיבי וגם מערכת לקירור פסיבי בבניין, לפי סעיף 113 בתקן 5281. זו יכולה להיות מערכת אחת שמשמשת גם לקירור וגם לחימום. אחרי שסימנו שיש לנו מערכות פסיביות, נמלא גם את האחוז משטח הבניין שכל אחת מהמערכות האלה משרתות. כל זה מתוך חישובים שעשינו לפי אותו סעיף 113. בזמן ההרצה, התוכנה תבדוק אם לבניין יש ציון מספק בשביל לקבל בונוס לדירוג האנרגטי כבניין פסיבי משופר. ואם כן, הדבר יצוין בדוח האנרגטי. אוקיי, סיימנו את ההגדרות. כדי לסכם, בחלק הזה הזנו נתונים טכניים לכל הבניין, שמשלימים את המאפיינים שהגדרנו בתוכנית, וגם הם משפיעים על התפקוד האנרגטי של הבניין ועל תוצאות הבדיקה. בסרטון הבא נראה איך אנחנו מריצים בדיקה בתוכנה ומפיקים את הדוחות.